יוסף קם בשנת הלימודים תשס"א, בדיוק חודש לפני עלייתו בסערה שמיימה של הקדוש רבי ליברמן, השם יקום דמו. והיה לנו פשוט, אחרי עלייתו בסערה, שאת התלמוד תורה צריך להקדיש לעילוי נשמתו. שם הייתה העיר מקלט המרכזי, המקום הראשון של אברהם אבינו, של יעקב אבינו, המזבח בהר עיבל שבין יהושע, הברית פה בהר גריזים ובהר עיבל. לא נשקוט עד שנזכה בעזרת השם לחדש פה את הקהילה היהודית. שאין העולם מתקיים אלא להבודיהם של תלמידים, תינוקות של בית עולם. מפני שזה היסוד שלנו. פי 100, והגדלו כל הזמן ילדים בשקט, בשלווה. ברכת השם היא תעשיר, שיעבד ברכה להצלחה. תמשיכו להפיץ את האור של יצהר בכל הארץ. תמשיכו ויעלו מעלה, מעלה ויפרחו, כגן רטוב. נרבה בלימוד תורה, מתוך באמת שמחה וחיות, כמו שיש רק פה לפי מה שאני בינתיים עד היום מכיר. תראות שאחרי זה נגדל ונראה אותם תלמידי חכמים בישיבות הקטנות, סומכים למעלה, נזכה לראות שוטים שלהם. נגדיל תורה ויעדיר, גם ברוחניות. גם בגשמיות, ותהיה ברכה לעם ישראל כמו הרבה דברים חשובים ביצחק. שתזכו בזאת השם להכפיל ולשלש ולרבה. ילדים יתפתחו, תקדמו בתורה, וכל טוב לתום תורה ביצחק, אמן. ירבה גבולם בתלמידים וימשיכו לכל, לעשות את הכל מתוך שמחה ומתוך נחת רוח ואהבה כמו שהם עושים היום. שנזכה מבני קבע. אני מאחל תלמוד תורה שיהיה למורים כיף ללמד כאן. שיהיה יותר גדול, שהכיתות יתחדשו, לא יהיה קרוונים מתפוררים. יצאו מפה תלמידים גדולי חכמים. ושבאמת יצאו מכאן אנשים גדולים. עכשיו, לא פחות טוב מעכשיו. שהמחדים שלנו יהיה בניין. שיקבל הרבה תקציבים. אתה לא מורה תלמידים. שיהיה שמחה בתלמוד תורה. שנעבור למבנה בית ספר הערבי ליד קבר יוסף. שתלמוד תורה יגדל ויהיה הרבה תלמידים. תברכך אדוני וישמרך וירא אדוני פנה בלך וכוונה תעשה אדוני פנה בלך וישם לך שלום. שימשיכו להיות כאלה צדיקים. שתחזקו. תהיה הרבה ילדים. שיתרמו הרבה. יהיה הרבה ילדים, יהיה הרבה כיף. וזכייני לגדר, בורנים ובני בונים, חכמים ונבונים. אוהבי השם יראי אלוקים, אנשי אמס, זה רק קודש בחשן ויקים. נזכו ללמוד הרבה תורה, מתוך אהבה, מתוך עמל, מתוך התמדה, מתוך התחזקות במידות טובות בעזרת השם, ונזכה לראות את הילדים החמודים האלה גדלים ומובילים את הדור של עם ישראל לתורה ולמצוות הלאה, בעזרת השם. להאריך ימים. שיהיה בניין. שהתלמוד תורה יגדל ויהיו בה הרבה תלמידים. בתלמוד תורה יהיה רבנים טובים וגם תלמידים טובים. שתלמוד תורה יזכה לגדל הרבה ילדים צדיקים. שיעבור סוף סוף לשכם.
מברך את התלמוד תורה, את המלמדים, את התלמידים, שכל המגמות החיוביות שיש בתלמוד תורה המשיכו ויצמחו בלימוד תורה, בהצמחה ובהגדלה של התלמידים במידות טובות וביראת שמיים. לחנך את ילדי יצהר והסביבה, לעמד תלמידי חכמים, אוהבי השם, יראי אלוקים, אוהבי תורה, שיסמכו בלימוד, בעזרת השם, העיקר שיסמכו בלימוד של לומדים. שיגדל ויהיה בו הרבה ילדים, וכל הילדים יבואו ללמוד תורה. שיהיו ממנו צדיקים. לא יהיה רבנים קשוחים ושיקבלו הרבה תרומות. שיהיה לכולם כיף. שיידעו הרבה תורה כאן. שהתלמוד תורה יתפתח על חצי מהיישוב. בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. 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 זה משיכים להיות חמודים כאלה? שעות תמימים ככה כל החיים, בבת השם. ולהפוך על התלמוד תורה שיגדל. שיהיה לו עוד 30 שנה. שיהיה הרבה מאוד ילדים. שיהיה לך את כל הכנסות בעולם, אנא מזרעה ויוסף כעתינה, דלא שאלתה בעין אבישה, שנאמר בן פורת הלעין, אל תקרא לעין אלא עולה לעין. אנא מזרעה ויוסף כעתינה, דלא שאלתה בעין אבישה. מברכים את כל הילדים של התלמוד תורה, תלמוד תורה בן פורת יוסף, שימשיכו ללכת ללמוד תורה עם הרבה שמחה ואהבה, אהבה להשם, אהבה אחד לשני לחברים, אהבה לתורה, וביחד כל הילדים יביאו את הגאולה תכף ומיד ממש. שילמדו יפה, שיהיו צדיקים, ילמדו בלי לעשות טעויות, שיהיו כהנים, שילמדו הרבה תורה, שיהיו צדיקים, שילבשו ציצית, שיברכו יפה. נזכה לראות ממנו פירות מתוקים, תלמידי חכמים גדולים בתורה שמובילים את עם ישראל קדימה לגאולה שלמה. אני מברך אותנו שבעזרת השם נזכה לראות את הילדים שלנו, המנהיגים והמובילים של עם ישראל, לקראת הגאולה שבעזרת השם תתחיל מכאן, מארצו של יוסף, בעגלה ובזמן קריב עוד בימינו. אמן. שיהיו ילדים טובים, שלא יעשו לי בלגן באוטו. שיהיו בריאים, שיהיו תלמידי חכמים. אנחנו מחנכים בתלמוד תורה יחד איתכם ההורים היקרים, שילדים יגדלו לבניין שלם, שהתורה היא תורת חיים, מעצבת את האישיות שלהם, את המעשים שלהם, את המחשבות שלהם, את דפוסי החשיבה שלהם. ואנחנו מבקשים מהבורא יתברך שכפי שזכינו עד עכשיו, המשימה הזו שהיא מקפת את החיים כולם, שכל פינה של החיים יהיו מוארים באור של התורה, ולא רק בגיל הילדות, אלא מתוך גיל הילדות, שמכאן יהיה שפע לכל השנים הבאות, לכל תחומי החיים שכל ילד יצא אליהם, כפי מידתו, כפי החינוך הראוי לנשמתו, שהדבר הזה יקבל כל כך הרבה כוחות, כל כך הרבה חיים, מהשנים הללו בתלמוד תורה, שלכל אשר יפנה יתקיים בו ברכתו של יוסף, כל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. בן פורת יוסף, בן פורת הלעין.